ביוטבתה, באותם זמנים, היה כל הפעילויות מעבר ליום עבודה הרגיל של החבר, ההגשה בחדר האוכל, הבישול, התורנות בבתי ילדים, כל הפעילויות האלה היו נעשות על ידי תורנויות. כל חבר היה צריך לתת תורנויות כאלה או אחרות, והתורנות של הרפת הייתה התורנות בעצם הכי מתישה או הכי נחשבת, כי היא גם הייתה קשה, והיא גם הייתה, אני יודע, קשרנו לה קשרים, אני לא יודע אם בצדק או לא, אבל קשרנו לה קשרים שזאת התורנות. עכשיו, אני הייתי תורן רפת הרבה לפני שהתחלנו להיות בשלישייה. פיץ, אני חושב, גם כן באיזשהו שלב, הוא גמר, או גמר ריכוז ענף, או שהוא גמר סידור עבודה, ובשלב מסוים הוא גם כן התחיל לרפת. והילל אותו דבר, הילל היה בכלל, כבר היה פעיל בחקר ימים ואגמים, הוא היה מרכז משק, הוא היה פעיל מאוד, לא רק בקיבוץ, אלא גם מחוץ לקיבוץ. אחרי שהוא חזר מלימודיו בקליפורניה, אז הוא נעשה חבר יוטבתה בכל רמה חבריו, ואנחנו ראינו בו כמנהיג. הוא גם היה מבוגר קצת, והוא גם היה מלומד יותר אנחנו היינו קולקים, מוז'יקים ופלאחים. ובאיזשהו שלב התארגנו לשלישייה שהייתה, הגדרנו אותה 200 שנות חיים חולבים ברפת. כולנו היינו בסביבות גילאי 70 פלוס, ונדמה לי שהתורנות שלנו הייתה כל שבועיים או כל 10 ימים, משהו כזה. היה לילה של תורנויות, היינו מתכנסים ב-9, 10 ברפת, שותים קפה ומתחילים לחלוב. וכל אחד בצוות שלנו היה לו תפקיד ברור ומובנה. הילל היה חולב בעמדת שמרכיבים את הלטינים, את הגביעים. אני הייתי עוזר לו מצד ההוא. פיץ היה מרסס יוד על הפרות אחרי החליבה, לשם חיטוי או משהו כזה. אבל פיץ גם היה התפקיד שלו ללכת להביא קבוצות. היו 4 קבוצות נדמה לי, אני לא זוכר כמה, או 3. וכל פעם שהיו גומרים קבוצה או מתקרבים לגמר, אז פיץ היה יוצא החוצה לסככות, ומביא את הקבוצה לסככה ששם היו מקלחים אותם. היום מקלחים אותם, אז שטפו אותם. ובזמן הזה שפיץ היה הולך להביא את הקבוצה, אני הייתי עובר לצד השני של המחלוב, והייתי מרסס במקומו את היוד על הפרות. וכשהוא היה חוזר, הוא היה מחליף אותי, הייתי חוזר, עומד על יד הילל, ועוזר לו להרכיב את הגביעים על העטינים. וככה זה נמשך עד שגמרנו את כל הקבוצות. זה היה נמשך, לא יודע, 2 נניח, משהו כזה, אולי 3. ואנחנו, בניגוד לכל הצוותים האחרים שרק רצו לגמור וללכת, הצוות שלנו היה גומר את החליבה, היה הולך למטבח, ועושים קפה, שותים קפה עם איזה עוגיות, והם מקשקשים את עצמנו למוות. ואחרי איזה שעה שישבנו שמה, אז אחרי שעה שישבנו שם, אז אנחנו היינו הולכים הביתה, הולכים לישון. להפך, הולכים עוד למטבח לאכול צ'יפס. כי השומרים היו תמיד מכינים לנו צ'יפס לחולבים. היה 2 שומרים כל לילה.